ברוכים הבאים לשיעור מספר 4, הרגע, שכולו, הרגע שכולנו חיכינו לו. אנחנו עכשיו עם פרמטר הגובה. דיברנו על פרמטר המשך בשיעורים הקודמים, ועכשיו לגובה הצליל, ולדבר הזה שכולנו פחדנו ממנו, או כשהיינו קטנים, או בכלל תמיד. לימוד של קריאת אבים. זה לא מפחיד, אנחנו הולכים ללמוד את זה תוך כמה דקות עכשיו ביחד. בואו נלמד את זה ונרגע מהפחד מקריאת אבים. אז... הדרך הכי טובה ללמוד את קריאת התווים במפתח סול היא לשנן את ארבעת, אה, סליחה, חמשת קווי החמשה. לשנן את חמשת קווי החמשה. בואו נסתכל רגע פה ואני אכתוב לנו את חמשת קווי החמשה. אוקיי. אז יש לנו פה בעצם את חמשת הצלילים שנמצאים על הקווים. Uh, בקצרה, מפתח סול נקרא ככה, כי הוא בעצם סלסול מעניין של האות G. אתם רואים שפה מסתתרת בעצם האות G, והוא מצביע על הצליל הזה, שהוא בעצם סול. אני ארשום ממנו רגע פה סול. הציל הזה נמצא שניים מתחתיו, אז זה בעצם מי. למה שניים מתחתיו? כי אפשר יהיה לשים צליל גם פה, בין הקווים. אז יש לנו פה מי, יש לנו סול. יש לנו עוד פעם קפיצה של שניים שזה C, יש לנו עוד פעם קפיצה של שניים שזה R, ויש לנו עוד פעם קפיצה של שניים שזה F. בכוונה עשיתי את זה קצת מהר, כי את, את כל הקפיצות האלה וזה אתם עוד לא חשוב שתכירו ממש טוב. מה שחשוב שתשננו בעל פה, ועכשיו אנחנו נעבור על זה, זה מי סול סי רה פא. כולכם להגיד עכשיו בקול רם מי סול סי רה פא. מי סול סי רה פא. חמש פעמים, מי, מי, סול, סול, מי, סול, מסולסי רפה, מי, סול, מסולסי רפה. מלמעלה למטה, פא רסיסולמי. פא מי. פא רסיסולמי, פא רסיסולמי. מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, מסולסי רפה, מלמעלה, פא מי, תגידו את זה כמה פעמים עכשיו, קחו <תגיד> לכם שנייה להגיד, סי, רפה, פא רסיסולמי. תגידו את זה כמה פעמים. אוקיי, אני מוחק לנו רגע את כל מה שכתבתי כאן, ובעצם עכשיו הדרך הכי טובה היא לעשות את זה רגע עם היד שלי ככה. אלה קווי החמשה, ככה למדו תווים לפני אלף שנה כשהומצא כתב התווים בשנת אלף לספירה בעיר באיטליה, באיטליה שנקראת ארצו. אז יש לנו פה את מי, סול, סי, רה, פה, פה, רה, סי, סול. עכשיו אני אצביע על אצבע ואתם תגידו מה שמצליל. C, סול מי ר' פא, זה הקו העליון, C, מי C, נעצור רגע פה, זו כל התורה של קריאת תווים. כמה שמהר תשננו את חמשת קווי החמשה. מי סול סי רפה, פא סי, סול מי, תתרגלו את זה עם היד שלכם ככה ברחוב כשאתם הולכים, או באוטו אפילו. כמה מהר שאתם תדעו את זה בעל פה, לא תהיה לכם בעיה לקרוא תווים יותר, מפה ואילך, במפתח סול בכלל. איך אפשר לתרגל את זה ביחד? אני עכשיו הולך לכתוב פה על קווי החמשה, בתוכנת סיבליוס, צלילים, ואתם צריכים להקריא אותם בזמן שאני כותב. כלומר, אם אני כותב את זה... אתם אומרים סול. אם אני כותב את זה, אתם אומרים מי. ממשיכים. סי. ר. פ. סול. מי. סי. סול. ר. סול, מי, פא, מי, סי, סול, רה, סי, מי, סול, מי, רה, פא, רה, סול, סי, מי, מי, סול, נעשה פה עוד פעם סול. יצאה צורה מאוד מעניינת. קחו לכם דף תווים בבית, תכתבו לכם מפתח סול, תציירו אותו, ותכתבו צלילים שנמצאים רק על קווי החמשה, ופשוט תקריאו אותם. אפשר לעשות את זה עם מטרונום, מה שעכשיו אנחנו נעשה. ככל שתשננו יותר מהר את הצילים האלה, אתם תדעו לקרוא תווים מצוין. מה שנעשה עכשיו, זה נקרא את כל הצילים שכתבנו. אני שם מטרונום על 60. אנחנו ניתן לכל צליל שתי פעמות. לא שלם, אלא שתי פעמות, פשוט כדי שיהיה לנו יותר מהר. כלומר, סול מי סי, אוקיי? אז אנחנו הולכים להקריא את כל השורה הזאת ביחד. מוכנים? תקראו יחד איתי. וואן וסול מי C si, Re Fa Sol Mi C si, Sol Re Sol Mi Fa Mi C si, Sol Re סי, מי, סול, מי, רה, פא, רה, סול, סי, מי, מי, סול, סול. הצלחתם הכל? אם לא, תעשו rewind כרגע על החלק הזה של הסרטון ותראו רק אותו. אם כן, אני מעלה את המטרונום עכשיו להרבה יותר מהר, ל-90. ואנחנו נעשה גם כן כל צליל שתי פעמות, וננסה לקרוא את הכל ברצף, זה טיפה יותר מאתגר. מוכנים? one וסול, מי, סי, רה, פה, סול, mi si sol re sol mi fa mi si sol re si mi sol mi re fa re sol si mi mi מי סול. סול, ברחתי פה מהריכוז בעצמי. ולסיכום החלק הזה של השיעור, יש לכם, אנחנו נעשה עכשיו את כל החמשה הזאת שכתבנו, אבל נעשה אותה פי שתיים יותר מהר ממה שעשינו. כלומר, יהיה על תשעים, ואנחנו ניתן לכל צליל פעמה אחת. זה הולך להיות מאוד מאוד מהר. אם אתם לא מספיקים לעקוב, תנסו לתרגל את זה לאט לאט ולהגיע לזה, אבל מי שמצליח, כל הכבוד לכם. אה, ננסה את זה. אוקיי, זה הולך להיות מאוד מאתגר. פעמה לכל צליל. 1, 2, מתחילים. סול, מי, סי, רה, פה, סול, מי, סי, סול, רה, סול, מי, מי, סי, סול, רה, סי, מי, סול, מי. רה, פ, רה, סול, סי, מי, מי, סול, ס. אם הצלחתם, מדהים. אם לא, תתרגלו לאט-לאט את השיטה הזאת. אני מזכיר, זאת השיטה הכי טובה ללימוד קריאת תווים, לשנן את חמשת קווי החמשה. למה בעצם? כי אז יש לכם חמישה עוגנים בחמשה. ואם תסתכלו רגע שוב פה, כל ציל שייתנו לכם בין העוגנים האלה, נגיד את הצליל ה... זה, זה לא בעיה בשבילכם לדעת. כי אתם יודעים שהוא אחד מעל סול, ואתם יודעים את סדר הצילים, דו, רה, מי, פא, סול, לה, סי, דו, אתם יודעים שאחד אחרי סול בא לה. אז ברגע שיש לכם חמישה עוגנים כאלה בחמשה, אתם מסודרים ויודעים לקרוא תווים טוב. הדרך לעשות את זה היא כל יום לכתוב לעצמכם חמש שורות כאלה של צלילים בתוך קווי החמשה, לתרגל אותם, להקריא אותם עם מטרונום שוב ושוב ושוב, תוך שבוע, תאמינו לי ותסמכו עליי, תוך שבוע אתם קוראים תווים. בלי שום בעיה וממש אה, בקלי קלות. בשיעור הבא אנחנו ממשיכים עם פרמטר הגובה, אני מחכה לראות אתכם שם, יאללה ביי.